ברוכים הבאים לערוץ של ביניהם. ליאל ואוריאל. אז בוקר אור לכולם. אנחנו לא בטוחים שזה הולך לעלות בבוקר, אנחנו פשוט עכשיו מצלמים את זה בבוקר. טוב, אז אנחנו רוצים לעשות לכם עול קניות טובים קבוצות טובים פוקס. אז אנחנו נראה לכם את הבגדים החורפיים. אנחנו עכשיו בסתיו ועוד מתקרב החורף. אז לפני שאנחנו מתחילים, יש לנו כמה דברים לומר לכם. אז כמו שאתם יודעים, אנחנו במלחמה ואנחנו רוצים לשמח אתכם ולהעלות לכם חיוך לפנים. אז בגלל זה אנחנו עושים את הבלוגים האלה. האמת שהמון זמן נעלמנו, גם בגלל שיש בית ספר וגם בגלל מה שקרה. אז עכשיו אנחנו רוצים לשמח אתכם ולעשות לכם בלוגים. אז כן, אז עכשיו בואו נמשיך לסרטון שהכנו לכם. טוב, אז אתמול בערב אנחנו הלכנו לקניון שנמצא בעיר שלנו, והלכנו לעשות שופינג לחורף. אז בואו נתחיל. הראשון שיראה לכם מה הוא קנה זה בנאל. כל אחד קנה לו חולצה ארוכה ומכנס. אז כן, אנחנו ממש מתרגשים להראות לכם מה קנינו. אז זה חולצת קפיצ'ון של ספיידרמן, ובואו נעבור למכנס. זה המכנס שקניתי, הוא לא תואם לחולצה. זהו, זה מה שקניתי. עכשיו תורי. הנה, זה מה שקניתי, זה חולצה כזאת, ובואו נעבור למכנס. הנה, זה מכנס, הוא לא תואם, וזה בצבע סגול, וגם יש לזה ריח טוב. עכשיו תורי. אז קניתי את זה, זה מין סוודר חולצה כזאת, מה זה מושלמת. אני וליאל לקחנו דברים תאומים, אבל אנחנו במידות שונות. עכשיו נעבור למכנס המושלם. אז המכנס הוא סגול, מה זה מושלם, סגול עדין כזה, והוא מה זה מושלם. עכשיו אנחנו נעשה לכם סגיר, כאילו נסגור את טוב, אז סיימנו את הסרטון, אבל יש לנו כמה דברים להראות לכם מסופר פארם, כי אני וליאל קנינו כמה דברים מסופר פארם. קנינו את זה קרם לשיער. קנינו גם גומיות. טוב, אז עד כאן הסרטון שלנו. מקווים שהעלינו לכם חיוך על הפנים. וזהו, אז ביי, נתראה בוולוג הבא, שאולי יעלה שבוע הבא, או אולי מחר. ביי, אוהבים המון. ביי.